Да, ты кинул, короче, левый прямой. Закинул не машину, а как-то пошел. Ты ошрел, ты забил. Ну, а. Пошел ты ошрел. Вот, от... и на машу казать. Сохрани, да я. Дали вот он, перерезь. Ну. Так, дикий, да, да? Эхо. Гине! אני לא פה. אז כן. מה זה, זה שריר זה? כן. איפה? הנה. אז לי אפילו יש אחר. לא. לא. כן. לא. לא נתארג. בוא. יאללה, על מה? לא יודעת? מי שמופיעים את מופיעים הרבה. יאללה. לא כדאי לך. דרך מתארגים. איך מי שמביג... אין גרוף יותר גדול? הוא מפסיד. אני אומר לך גרופים? אתה רואה את המפסיד, יאללה. לא, אני יכול. לא, אתה לא. זה בסדר. אני בחורה. זה בסדר. הרגת אותי ברגע זה יותר. זהו, עכשיו בעמוד. זהו. No!